929, מושג ישראלי מפרק התנ״ך היומי. מגיש, קובי עוז. כתב, דותן ארד. תהילים <תאר> פרק י"ב, אל תחרוק עליי, רשע יראה וכעס, שיניו יחרוק ונמס. הרשע מתואר כאן כחיית טרף שחורק את שיניה, כלומר, מחככת את שיניה העליונות בשיניה התחתונות, בטרם תתנפל על תרפה. דימוי זה מופיע גם בפרק ל"ז, שם נאמר, זומם רשע על הצדיק וחורק עליו שיניו. חריקת השיניים, כסימן מבשר רע, מופיעה למשל בשיר ההרס הידוע, "שכב בני, שכב ממנוחה, של עמנואל הרוסי, שנכתב בעיצומן של פרעות תרפ"ט. לילה לילה, לילה קר, שועל חורק לו שן, סובב סובב על המשמר. אבא אינו ישן. אבל השיר מסיים בנימה אופטימית, אסור אסור להתייאש, מחר נתחיל מחדש. כיום שכיח בעברית המדוברת הביטוי לחרוק שיניים ולהמשיך, שמשמעו לספוג את הכאב בדממה ולהמשיך הלאה. ויש האומרים לבלוע צפרדע.